אוהבים לטייל? בקיץ הזה אני מוציאה קבוצה להר קזבק שבגיאורגיה, מקום שהוא בין היפים בעולם, אבל הפעם לא חייבים לטפס לפסגה עצמה כדי לחוות אלפיניזם אמיתי. מהיום אפשר לבחור בין שני המסלולים. אפשרות ראשונה, מסע אלפיני למי שרוצה לחוות את ההר מבלי יום הפסגה. זה כולל פנסיון מלא בטרק, לינה בעיירה, לינה בכל בקתות ההר, סדנת בישול שבה נלמד ונבשל אוכל גיאורגי אותנטי אמיתי, טרק יומי בערי צ'אוכי ועמק ג'וטה, טרק על הר קזבק עצמו, טיפוס מחנה 1 ו-2, יום לימודי אלפיניזם על קרחון אמיתי, ציוד אלפיני מקצועי, פורטרים, סוסים, טבח על ההר, פיקניק, פינוקים ומלא מלא יין גרוזיני טעים בטירוף. אפשרות שנייה למי שחולם לעמוד על הפסגה. אותה תוכנית בדיוק, רק שהיא כוללת יום נוסף שבו נעלה לפסגת הר קזבק. בשני המסלולים אנחנו נצא יחד כקבוצה אחת. תקבלו חוויה אלפינית אמיתית, ליווי והכנה לפני היציאה, ואפילו תעודה בסיום המסע. אז יאללה, בואו לטייל איתי, וכאן על הרים ומסעות תירשמו.